להענקת פרס תוכנית הספורט הטובה ביותר, קבלו מתוך הסדרה בוזגלוז את מאור ויעקב בוזגלו. שלום. המועמדות לתוכנית הספורט הטובה ביותר הן אולפן ליגת האלופות, חדשות הספורט, חמישיות, יציע העיתונות, ריאדה אל חמיסה. פרס תוכנית הספורט הטובה ביותר מוענק ל אולפן ליגת האלופות. תודה רבה. בשם חן העורך ושרון המפיקה וזיו הבמאי וכל האנשים הטובים של ערוץ הספורט שעושים את התוכנית, ולכל שותפיי ועמיתיי בשולחן ערוץ הספורט, כל המועמדויות הן שלנו. תודה באמת לכל האנשים הרבים שעושים במלאכה. טלוויזיה זה עבודת נמלים, המון אנשים שאובססיביים להמון פרטים קטנים, אז תודה לכל אנשי ערוץ הספורט, ותודה לכם שבחרתם. שבת שלום.